אנחנו עכשיו בפרק שלישי של ג'ורדן טיווי במלחמת גרשנים. טוב חבר'ה, אז עכשיו אני הולך לשים את הטלפון כאן בערך, ותראו אותי בטח שנלחמים. אני עם המלשן הזה כי אני הרבה יותר טוב, גם עם זה אני מנצח אותו. אז בואו נתחיל. בוא לפה, לא רואים אותך? טוב. לא יודע עד כמה תראו אותי, אבל 3, 2, 1. אתם לא תעשו את זה בבית. ראיתם, עשיתי לו שתי מכות. עבדתי לך את הגלשן, הצלחתי. חברים, לא יודע כמה ראיתם, אני אוכל לראות את זה רק בעריכה, אבל ידעי, עוד לא התחלנו. אז אני ניצחתי את ידמה שלי, את אח שלי בסיבוב הזה. אולי אני אנצח אותו בסיבוב השני, כי זה הפרקים שלי של חתולה נובלה, כמו הפרקים של יעקב חתולה נובלה. נכון, נכון. שהפרקים שלהם מצחיקים. בואו נתחיל. אז למה שאתם לא תעשו? יודעים, מתחילים. אז למה שאתם לא תעשו ערוץ יוטיוב ויצאלו את עצמכם ליוטיובר? שגם אנחנו ליוטיובר היוטיובר. ניצח עוד פעם. חברים, זה סיבוב מכריע, מי שנצח עכשיו ירצח. 3, 4 ו... לא, פוס. מה? אמרת פוס. אחר איך כמעט נפל לך? איי. תראה כמעט שבאתי את הגלשן. אז למה שאתם לא תעשו ערוץ יוטיוב? כמעט נפל לך. בינתיים אלה שאתם לא תעשו ערוץ יוטיוב, אז אל תרביץ לי עם הראש. נו, בוא נמשיך את הפרק. מה אנחנו עוד עושים בפרק, ירדן? עושים מלחמת גרשנים. ו? ואם מרביצים הפעם להם, אם מרביצים למישהו בפעם. מה זאת אומרת? ככה? לא, ככה עם הגלשן. תראה. הפעם עושים חופשי, בלי ראונדים. אני אעשה את זה כאילו אני ארוץ בלוגים. תראו בדיוק. ואני אעשה את זה כאילו אני גבר. טוב, 3, 4 ו... מי שמע? ירדן, אני יכול את הגלשן הגדול עכשיו? אני לקח את שלי. ניצחתי אותו בתחרות. לא, עכשיו זה בלי תחרות. וואי, קשה לצלם ולהרביץ. אז... די. בוא נלך לצלם שמה. למה שאתם לא תעשו ערוץ יוטיוב כזה כמו שלי, של ג'ורדן טיווי? מצאתי את המקור האידיאלי בשבילכם. נראה לי שאתם רואים ככה. סוגין, בוא נתחיל. Ah.
שנייה, אני אשים אותך ככה. איפה קצת? אסור בפנים. פוס! פוס! חברים, אתם יכולים לומר לו פוס? תצעקו! פוס! פוס! עדן, אמרתי להם, עליך. היי, עדן, לא אמר לו המשך. תגיד המשך. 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 מה יש לך? לא תפסתי את הגלשן. וואו, לא ידעתם שזה היה, זה מסוכן. לא תפסתי את הגלשן. די, למה אתה זורק את זה? כי זה מה שבא לי. בואו נראה לכם מה אח שלי זרק. בואו ותראי. פלייר כזה. מה אתה עושה? די. די, תעצור. בואו נראה מה שאני... ראיתם את היד שלי בגודל כזה. בואו נראה מה יש לנו לחתוך. יש לי רעיון, אני אחתוך את ירדן. גם לי יש רעיון, אני אחתוך את מעיין. לא יודע, זה בכאילו אמרתי לך, לא באמת עושים את זה. מעיין, עכשיו גם אני חותך אותך. אבל לא חתכתי אותך, מה גם. אבל תראה, אני חותך. עדן, תצלם אותי, תצלם אותי. אבל קודם אני חותך אותך. אתה לא באמת חותך אותי, ירדן. לא, לא באמת. לא, לא עושים את זה, ירדן. לא, בכאילו. אתה צריך לצלם את עצמך. תראו איך אני חותך אותו. וואו. זה היה כל הפרק של ג'ורדן טיווי, ירדן לא, זה שלך. ביי, תגיד להם ביי סקולים. ביי סקולים, ביי.